אוקיי, על טריפוליטאים. אני עושה פרויקט. אוקיי, בשני הצדדים ההורים שלך. נכון. מטריפולי? כן. שניהם? מלוב, כן. מלוב. טריפולי. אוקיי. את עדיין עושה משהו בבית שזה קשור ללוב? מה את עושה? קוסקוס, נו. חיימה, מפרום, קציצות ירק, הכל. מה עוד? עוגות צולת. תגידי, עוגות צולת, קוקלה. קוקלה. תגידי את זה עם העין. איך אומרים את זה? בלי העין, זה זה בלי קוקלה. עין? פשוט קוקלה. קוקלה. לא? אוקיי. קוקלה. את מכירה מוזיקה מלוב? כן. מה? גם בדיחות, גם מערכונים. כן? כן. כאילו בערבית? כן, כן. באמת? כן. את יכולה לספר משהו? לא מול המצלמה? עכשיו בגלל המצלמה הזה, אבל אני יכולה... באמת? עד כדי כך את יכולה להבין קצת? אני גם מבינה, אני גם מדברת ערבית. באמת? אני דור ראשון בארץ. עדיין, אני מכיר אותך 20 ומשהו שנה, אני לא ידעתי שאת יודעת עד כדי כך. כן, אני יודעת. אני דור ראשון. ואם זה היה מקום קצת יותר בטוח, היית נוסעת לשם לראות, טיול של ראשים. כן. ואמא שלך, היא רוצה כאילו... אני מאמינה שכן. אני הייתי רוצה מאוד. אוקיי. האמא שלך או אבא שלך, שהוא היה חי, הם היו חוזרים לשם? לגור? כאילו לגור. האמת היא, המשפחה של אבא שלי הייתה משפחה מאוד עשירה. והם עלו בגלל... זרקו אותם, לא? לא, התעללו כאילו ביהודים שם, לא היה מצב... סבא שלי, בגלל שהוא היה מאוד עשיר, הוא נשאר שם. כן, הוא נפטר שם. הוא נפטר שם? כן. עצוב, אוקיי. כן. והם היו חוזרים אם זה היה מקום קצת יותר... נראה לי שכן. כן? כן, מה, הם היו במעמד מאוד גבוה. אז למה הם באו? בגלל ההתעללות? בגלל האנטישמיות. כן. עצוב. כן, חבל שלא הביאו את הכסף גם. רגע, אתה חצי טריפוליטאי ו... מלא. מלא? אוקיי, סבבה. מה אתה עוד עושה בבית שזה קשור ללוב? בעיקר מאכלים, לא מעבר לזה. כמו מה? תן דוגמה. קוסקוס, מפרום, חריימי, כל הסוגי תבשילים. מה עם מוזיקה? אתה מקשיב למוזיקה? לא, מוזיקה מודרנית. ההורים לא מקשיבים למוזיקה? לא משהו מיוחד. אוקיי. רואים, שמים שיר אחד או שניים, אבל לא מעבר לזה. יש מישהו שכאילו מפורסם, כאילו ערבי לא, יש סבא שלי, זיכרונו לברכה, שהוא היה מכין עוגות מיוחדות של העדה הטריפוליטאית. זה עוגות שקדים. אוקיי. לא, שאלתי על מוזיקה. מוזיקה לא, אין לא? משהו. בכלל. אוקיי. אתה, ההורים, אם המצב היה יותר טוב, היו מבקרים שם. הם נולדו בארץ, אני לא בטוח שהם הולכים, אין להם איזה מקום שורש של משהו. אוקיי, אז אין להם. איזה דת? חצי טריפוליטאית, חצי ספרדיה. אוקיי, בבית, יש אחד שהוא יותר דומיננטי, כאילו היה בבית? טריפוליטאית. טריפוליטאית, יופי. מה עשו בבית שזה היה קשור ללוב? נגיד מחלים, מוזיקה. אוכל. הסבתא גם מדברת ערבית. אוקיי. כאילו, איזה אוכל? איזה מאכלים? חריימה, פלפל שומה, ברח לי השם. קוסקוס. מפרום, צ'ירשי, זה מה שעולה לי עכשיו. אוקיי. בבית, שם... מה? הסדה. הסדה, לא מכיר, מה זה? זה אחד המאכלים שאני הכי אוהבת ושכחתי, זה סולת מאוד דייסתית, שיש עליה דג מלוח עם רוטב עגבניות. טוב. שמעו מוזיקה לא. שמעו מוזיקה בערבית בכלל? כאילו בבית? לא, סבתא שלי קצת אריסטוקרטית, היא מדברת גם איטלקית, היא הייתה חלק מהזמן הייתה באיטליה, אז היא יותר נוטה לחלק היותר האירופאי של הטריפוליטאים, אז היא לא שמעה מוזיקה ערבית. אוקיי. ומישהו במשפחה חזרו לשם? כאילו טיול שורשים כזה? לא, אבל לאחרונה קיבלנו מלא מסמכים שמעידים על זה שיש שם רכוש של המשפחה. כן? כן, שמתישהו, איכשהו אנחנו נוכל לקרות אותו. וזהו, חוץ מזה. אוקיי. מישהו במשפחה כן רוצים לבקר שם?
אני לא חושבת שזה אפשרי, כאילו, גם אם כן, כן. קצת בעייתי. כן, נכון. קצת אזור עוין, אז... כן. אוקיי, נגיד שזה היה מצב נורמלי, נגיד. מישהו היה חוזר, כאילו, מבקר שם, או אפילו חוזר לשם. סביר להניח שסבתא שלי. הייתה חוזרת? כן. אוקיי. לא חוזרת לתמיד, אבל אוקיי. חוזרת לביקור. אוקיי. כן. היא מתגעגעת, כאילו, היא מדברת על... כן, היו לו שם זיכרונות טובים, אני מניחה, כאילו, כן, היא מדברת המון. היא מדברת המון על מה שהיה. לאחרונה היא נפתחה וסיפרה על התקלות עם הנאצים שהיה לה שם. מה היה? מה קרה? היא עכשיו התחילה לקבל פיצויים גם. הם הגיעו לכפר, הם ירו באח שלה, הם ירו בכמה אנשים, תקפו אותם, הסבא רבא שלי הסתיר מהם כל מיני, כאילו, ממש סיפור... וזה היה רק היהודים שהלכו עליהם, כאילו? זה מה שהיא סיפרה, כן, זה היה כפר יהודי כזה, אבא שלה היה רב, אז... איזה כפר? את יודעת את השם? אוקיי. לא זוכרת. טריפוליטאים, אוקיי, בבית, אותם שאלות, עושים משהו, עשו משהו? בבית הטריפוליטאי קצת יותר תופס, מאכלים בעיקר טריפוליטאים, אבל גם מעדות אחרות, גם מהצד הבולגרי לפעמים, הרי אמא שלי מבשלת כל העדות, אז היא לרוב עושה לנו את האוכל המזרחי, אבל לפעמים היא זורקת פנימה גם דברים על ארוחת ערב בויוס ודברים בסגנון האלה. אמא היא הבולגרית. אמא בולגרית, אבא טריפוליטאי, אוקיי. הסבא וסבתא כבר לא בחיים, משני הצדדים. אוקיי. אז... מישהו היה כאילו, בזמנו, כאילו היה חוזר לשם לבקר, או... אני לא חושב, החיים שלהם היו מאוד מבוססים כבר בארץ, ולא זוכר מישהו שאי פעם דיבר על רצון לחזור לשם, אבל סבתא שלי נגיד כן הייתה מדברת ערבית, היא לא ידעה עברית, היא מדברת רק ערבית. ואתה מבין ערבית מזה, כאילו? פה ושם מילים, זה היה גם מערבית שהיא בניב מצרי, שזה שונה מהערבית שמלמדים פה בבתי ספר, אז זה קצת אחרת. מה עוד רוצה לדעת? יש לי עוד שאלה, כולם אומרים טריפוליטאים. כן. אבל היהודים לא היו רק מטריפולי, אז למה אומרים את זה? כאילו למה לא אומרים לובי? אני חושב שזה... זה גם מתגלגל על הלשון, אני לא יודעת. אני חושב שטריפוליטאי זה כאילו... לא יודע, אולי לובי זה מתחבר יותר מדי לערבים, אז אומרים טריפוליטאי, כי אז זה לא נשמע ערבי מדי. סבתא שלי הייתה חיה בטריפולי, זאת אומרת, באיזה נישה בטריפולי, זה לא... אוקיי. לא, יש גם יהודים כאילו מחוץ לטריפולי, לא? יכול להיות, לא נתקלתי. בטוח יש. לא יודע למה קראו לזה ככה. אני האמת, בשבילי זה בכלל לא משנה. אני מגיל 4-9 גרתי בדרום אפריקה, כל המשפחה גרה בדרום אפריקה, היינו בשליחות, אבא שלי עבד שם. וכשהגענו לארץ, אז נכנסתי לבתי ספר וזה, ואז כולם היו באים אליי, מה העדה שלך? ולא הייתי יודע. גם זה לא עניין אותי, אף פעם לא שאלו אותי. רק אז הלכתי לשאול את ההורים, מה העדה? ואז הם אמרו לי שאני צבר. אז מה זה צבר? נולד בארץ. אז בעצם כולנו צברים. אף פעם לא חשבתי על זה, רק התחלתי באמת להרגיש את ההבדל בצבא. כן? אומרים ההפך דווקא, אוקיי. כי בצבא יש את העניין הזה שלרוב כאילו, אני הייתי ביחידה שברובה מזרחיים, לא בקרבי דווקא, בתל השומר, בבסיס ציוד. ורק שם ממש התחלתי, באמת התחילו לדבר על עדות בצורה הרבה יותר נפתחת, וכל אחד עם המסורות שלו ודברים כאלה, ואז ככה נחשפתי לזה הרבה יותר, התחלתי להרגיש שייך יותר לצד הטריפוליטאי מאשר להגיד שאני צבר. אוקיי. אתה חצי מרוקאי, חצי טריפוליטאי. כן. מה אתה עוד עושה בבית שזה קשור ללוב? ללוב? כן. המאכלים בעיקר. כמו מה? קוסקוס דבחה, מפרום, פרומות בשבת, קוקלות, יש אוכל. תגיד את זה עם המבטא, קוקלות. קוקלות, כן. אוקיי, מוזיקה? אתה מקשיב למוזיקה כאילו מהאזור? מוזיקה לובי לא ממש. ההורים? לא, אני לא חושב. אני חושב שסבתא שלי כאילו הייתה שומעת אל-ג'זירה כאילו בגלל שהיא מבינה ערבית, אבל זה פחות או יותר הקשר. אוקיי. אם זה היה מצב יותר טוב ביטחוני שם, היית או ההורים היו נוסעים לשם לבקר? ללוב?
לא יודע, האמת עכשיו ההורים שלי נוסעים למרוקו לטיול שורשים. יפה, אוקיי. כן, ללוב, יכול להיות אם זה יביא המצב ביטחוני יותר... אוקיי, כאילו יש געגועים ללוב? כאילו מה... לא יודע, האמת, לא שאלתי את אמא שלי. אני חושב, כאילו, ארץ ישראל זה אחלה מקום. אז כנראה שהם לא עוברים לשם. לא, הרוב בטוח לא. אנחנו פה, זה המדינה שלנו, אנחנו צריכים ללכת למקום אחר. אוקיי, איזה דעת? אני כבר לא זוכרת, אני ישראלית. אתה אמרת ישראלים, נכון? אני לא פרסייה. פרסייה? לא, אני לא פרסייה, איזה שטויות, מאיפה הבאת את זה? לא, איזה דעתי? אני אסביר. מה? לא, אני לא עיראקית. אוקיי, בוא נעשה משאל, מה אני? מרוקאית, שבדי. לא. רומני לא. לא. תורידי המשקפיים, אולי אני יכול לזהות. מה זה אומר, המשקפיים? לא. טריפוליטאי. יפה. שני הצדדים? כן. אוקיי, אז השאלה של האנשים שגרים היום בלוב, נו. איך לך פה, בתור טריפוליטאי? נולד פה, אני מניח. מה? ברור. ברור שמה? שנולד פה. רק הם פרסים אמיתיים. נכון? ורגע, אם את רוצה לחזור ללוב, ממש לא, מה נראה לך? למה? למה? להסביר למישהו בחו"ל. אין לנו מה לחפש שם. תבין, הם נולדו בעיראק. אנחנו לא. היא לא יודעת מה זה לוב. אוקיי. איזה עדה אתה? איזה מוצא? ההורים שלי עיראקים. עיראקים? נולדת פה, ברור. ואתה או ההורים שלך רוצים לחזור לשם? ההורים שלי מבסוטים מכל רגע שהם בארץ, עם כל הקושי. היה להם קושי? הם מרגישים ביטחון בארץ. מה? אני חושב שהם מרגישים ביטחון בארץ. לא היה להם קושי. גם שם לא היה להם קושי, וגם בארץ לא. מה אנחנו אוכלים? קוסקוס? מה אנחנו אוכלים? מה אתה אוכל? מה אתה עושה סצנה? מה אתם עושים? שעדיין טריפולית כאילו... קוסקוס, מה זה פין. קשור לכתבה שלך? מה? מה זה קשור? זה אחת השאלות שאני קיבלתי, כאילו. אנשים מלוב רוצים לדעת, איפה היהודים היום? אנחנו פה בישראל, איפה אנחנו? בארץ הקודש. אז מה, אוקיי, אתה אוכל קוסקוס, מפרום, ספינג'. צווינג', מה עוד? לא יודע, מה יש עוד? קוקלה, יש משהו קוקלה. וואי, קוקלה. דבר טעים. אוקיי, אתה מקשיב למוזיקה? כאילו בערבית? כן. כמו? מה זאת אומרת מערבית? של פה? אוקיי, אבל יש מוזיקה כאילו שבאה כאילו מרוקו, לוב? זוהר ארגוב אולי. לא, הוא תימני. ג'ורג' בר? אין לי מושג. לא יודע. אוקיי. אם היית יכול לבקר שם, היית? בלוב? כן. וואלה כן, טיול שורשים קטן. לא... כן, אין בעיה. היית חוזר, היית הולך לגור שם? לא. למה? זה ארץ הקודש, אני לא עוזב את ארץ הקודש. אוקיי, איזה עדות אתם? אני חצי. חצי מה? חצי תימניה, חצי אשכנזי. אוקיי, טריפוליטאית ומצריה. אוקיי, מרוקאית ועיראקית. אוקיי, כל אחד בערבוב. אוקיי, יש מישהו ספרדי, כאילו, משורשים מספרד מתישהו לפני... כן, לא כולם ממרוקו ספרדים. אוקיי, אז אין ספרדים, אז אני לא יכול לשאול את זה. אוקיי, אז נתחיל, רגע, טריפוליטאית. טריפוליטאית ומה? מצריה. מצריה. אוקיי, את עושה משהו שזה... הוא כנעני. מה? דקסטר הוא ממוצא כנעני. אז הוא כנעני, הוא מקורי, כאילו... לא כנעני מקורי, אבל... חמוד. אוקיי, סליחה, טריפוליטאי ומצריה, סליחה. את רוצה לחזור לאחד מהמקום, כאילו, או ללוב או מצרים? לבקר. ללוב. ללוב? למה לוב? נראה לי יותר אותנטי, יותר מעניין. מצרים הייתי בסיני, באזור. אוקיי. מקום אחר. את עושה משהו שזה טריפוליטאי, כאילו... לא, בבית, אמא שלי עושה. כן, נו, מה? מאכלים של סבתא שלי. שזה מה? קוסקוס, מפרום, צ'רשית, בכה, בזין. אוקיי. הרבה דברים. את עושה משהו מצרית? לא. לא? אוקיי. אמא שלי. מה עם מוזיקה? לא שומעת לא זה ולא זה. אוקיי. ואת מדברת ערבית במקרה? לא. כאילו של ה... לא, ההורים שלי ממש יודעים. לא, גם המצרים מדברים ערבית, אבל...
אבל אני לא מדברת. אוקיי, וההורים שלך הם רוצים לחזור ללוב? לא. לבקר אפילו? לא, לא מעניין אותה. לא מעניין אותה למה? אני לא יודעת, אולי קשה לה להיזכר בהורים. לא יודעת. אוקיי, מי טריפוליטאי? סבא? סבא של אמא שלי. או סבא של אמא? כן. ממתי הוא הגיע? מטריפולי הוא עבר למצרים וחזר עלה לישראל. באיזה שנה? 50, משהו כזה. שנות ה-50. שנות ה-50. אוקיי. ויש משהו שנשאר מזה, שזה קשור לטריפולי? כאילו קשור במאכלים? אני יודעת עוגיות שסבתא שלי הייתה מכינה לאמא שלי. נו, איך קוראים להם? אני לא זוכרת, עוגיות כאלה עם מלא חמאה, יכול להיות? לא יודע, אני לא מכיר. אני גם. אוקיי. זהו? זהו? לא נשאר משהו? מפרום לא עושים? קוסקוס? לא, לא, לא. אוקיי, מה שאר המשפחה? אז המשפחה, אבא שלי אשכנזי. אבא שלי, זאת אומרת, סבתא שלי התחתנה עם אשכנזי גם. אז זהו, אז הרוב כבר אשכנזים. אוקיי, קצת טריפולי. אחד, טיפה, כן. כן, עם עוגיות. סבבה. טוב, מעניין אותך לבקר שם אם זה היה מקום פתוח? לא, באמת שלא. אוקיי.